סילמן. אני רוצה להראות לכם היום מסור גיזום סטיל GTA 26, אוקיי? המסור הזה מיועד לעבודות גיזום קלות, במטעים, בעבודות גינון, וגם לעבודות עץ. אוקיי, אני אעבור איתכם רגע על המסור המיוחד הזה, ואני אראה לכם. יש לו מגן, יש סוללה, 10.8 וולט, מכניסים אותה לפה. יש לו לחצן שמראה כמה הסוללה טעונה, אוקיי? יש לו פה נצרה, ידית, אי אפשר להפעיל אם לא לוחצים על הידית. אוקיי, אם לוחצים על הידית, המסור עובד, אוקיי? יש לו מהצד השני אותו דבר, אותה נצרה, לשמאליים, בסדר? אוקיי, לעבוד עם המסור, זה אני עוד מעט אעבור על התפעול של המסור, אבל לעבוד עם המסור חייבים להחזיק את היד פה למעלה, להחזיק אותה למעלה, ואז ננסה אותה. כדי שהמסור לא יעוף לפנים שלנו. יש לו, עכשיו אני אעבור קצת על המסור ואני אסביר לכם עליו. תמיד כשנוגעים במסור בשרשרת, צריך לשחרר את הסוללה ולנתק אותה. ניתקתי את הסוללה, אוקיי? דרך אגב, כשניתקתי את הסוללה, זה המטען של הסוללה. זה המטען של הסוללה. מניחים אותה פה ומטעינים את זה. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם לגבי המסור. יש לו פה מנגנון הגנה שמתרומם בזמן החיתוך. בזמן שחותכים הוא מתרומם והשרשרת לא גלויה מול המפעיל. בסדר? עכשיו, המסור הזה אין לו מערכת שימון עצמית. צריך לשמן אותו עם משמנת ידנית. עכשיו, יש לו שני דברים שאין בו. אין בו מתיחה של השרשרת ואין בו מערכת שימון. לפתוח את המסור, משחררים את זה, את החלק הזה, אוקיי? משחררים את החלק הזה. ומוציאים את הלהב. אוקיי, הלהב הוא קטן. אפשר להשחיז את השרשרת גם במכונה חשמלית, גם במכונה משחיז חשמלי 12 וולט וגם עם שופין, אוקיי? עכשיו, להניח את השרשרת, מניחים אותה ככה, מניחים אותה פה, ואחרי שמשחיזים ומנקים והכל, מנועלים את זה, את הנעילה שלה, אוקיי? כל ההתעסקות, אני חוזר ואומר, בלי סוללה כאן. לוקחים את המשמנת, ומשמנים טיפה שמן על השרשרת, אוקיי? משמנים טיפה, ואז שמפעילים, בודקים שזה עובד, רואים שזה עובד, עובד מעולה. עובד בחיתוך, עובד בחיתוך של עץ גושני, מסור מעולה, מסור של חברת סטיל גרמניה. אם אתם רוצים עוד פרטים על המסור הזה ורוצים לדעת איך לתפעל אותו, מוזמנים להתקשר. להתראות.